רוצים שיהיו לכם קשרים בעירייה? תישארו עד לסוף הסרטון ואגלה לכם איך לעשות את זה. אז תארו לכם שהייתם צריכים להוציא היתרי בנייה והיה לכם מישהו בתוך העירייה. מישהו שהיה מקדם ומזרז לכם תהליכים ומכיר לעומק את כל התקנות, החוקים וגם את האנשים הנכונים. שווה, נכון? אז זהו. זה בדיוק מה שאני עושה בשבילכם. מסייע לכם לגלות אילו זכויות בנייה מגיעות לכם. איך אני עושה את זה? עבדתי עם עיריות, ליוויתי מאות תהליכים, ותאמינו לי שאני מכירה את כל הטריקים. אני מזמינה גם אתכם לגלות אילו זכויות בנייה מגיעות לכם בעזרת שיטת 24, שפיתחתי עבורכם. שיטה מהירה, פשוטה, נוחה, וללא כאבי ראש, ועם צוות מומחים שילווה אתכם לאורך כל הדרך. אז פנו אלינו למרכז היתרי בנייה, ובואו לגלות כמה כסף מסתתר לכם בקירות. לטיפים ומידע נוסף בנושא היתרי בנייה, עקבו אחריי.